שלום לכם וברוכים הבאים לבייבי הלפ, התוכנית שלכם. אתם שואלים, המומחים שלנו עונים על כל מה שמציק בנושא גידול תינוקות ופעוטות. והפעם משחקים, זה לא רק משחק ילדים. שלום לאנבלה שקד, מדריכת הורים בחירה. אנחנו יודעים שמשחקים, מעבר לזה שזה מענה ומענג אותם, חשוב להתפתחות המוטורית שלהם, להתפתחות השכלית שלהם, אבל גם להתפתחות הרגשית. באיזה אופן? בעיקר ההתפתחות הרגשית מאוד קשורה ליכולת שלנו לפתח בילדים משהו שיצטרכו לאורך כל החיים שלהם, שזה עניין של שיתוף פעולה. אז בעצם להיות ביחד ולהשקיע זמן ביחד ולשחק איתם, מייצר אצלם את הרעיון הזה שביחד אפשר לעשות דברים כיפים. ולכן לשחק עם הילד, זה מן הסתם מפתח את היכולות הרגשיות שלו. מאוד מאוד חשוב כבר בגיל המאוד מוקדם, לא רק לתת לו, אלא גם לאפשר לו לתת. נגיד, אם יש משהו שאנחנו, נגיד, שמים את הקובייה, ואנחנו רוצים שהוא גם ישים את הקובייה. אנחנו מבקשים במקום לסדר הכל בשבילם. זאת אומרת, מה שאנחנו צריכים דרך המשחק, זה לראות איזה מין רעיונות אנחנו רוצים שהילד יקבל על עצמו ועל העולם. ואנחנו רוצים שהוא יקבל על עצמו, אני בסדר, אני יכול, ועל העולם, שהעולם הוא מקום בטוח, מקום שאפשר לשתף בו פעולה. זאת המטרה העיקרית במשחקים בגיל הזה. ובאמת לשבת ולשחק איתו. איתו. לא רק לשבת להסתכל עליו, גם לשחק. להסתכל עליו. גם להסתכל עליו. בהחלט, זה מאוד חשוב. זאת אומרת, לתת לו לשחק לבד? לשחק לבד, ואנחנו מתבוננים, ואנחנו יכולים לעודד, לא לתת הוראות מבחוץ, אבל כן להגיד איזה יופי שאתה בונה, זה מאוד נעים, אני רואה שאתה מעסיק את עצמך, זאת אומרת שאנחנו מעודדים את הכישורים ההולכים ומתפתחים. מה לגבי כמות הצעצועים? יש עכשיו היצע אדיר של צעצועים לכל גיל, וכל דבר מפתח משהו אחר, וכולנו רוצים הרי גאונים קטנים, ויש לנו גאונים קטנים, אנחנו רק רוצים לחדד את זה. יש עניין של יותר מדי צעצועים, וגירוי יתר, מה ש... אני מאוד שמחה שאת שואלת את השאלה הזאת. אנחנו מתלהבים מהצעצוע בחנות, ואנחנו מביאים את זה לילד. מה שאנחנו עושים עם הבאת יותר מדי צעצועים, זה נזק מאוד מאוד גדול לילדים. הנזק הראשון הוא בנושא של גירוי יתר, ולכן הילדים לא יודעים במה להתמקד, וזה יוצר בעיית ריכוז. הם הולכים מדבר לדבר, במקום להישאר בדבר אחד, למצות אותו ולעבור לדבר הבא. הדבר השני, והוא מאוד מאוד חשוב, הוא נושא של המרגש זה הדבר הבא. זאת אומרת ששם מתחילה להתפתח חוסר הערכה למה שיש לך. אתה משחק עם משהו, מיד מגיע משהו חדש, אתה עוזב אותו, והדבר החדש הוא הדבר המרגש. זאת אומרת שעצם הקנייה הופך להיות אפן, ולא הצעצוע עצמו. ולא הצעצוע עצמו, אבל את יודעת, זה כל כך קשה. יש כל כך הרבה צעצועים, ובימי הולדת הרי הם מקבלים כמויות אדירות. מה את מציעה? להגיש להם, לתת להם כל פעם צעצוע אחד? זה תלוי בגיל, אבל אני מציעה שנגביל את המתנות לימי הולדת ולחגים, ולא כל פעם שאנחנו עוברים ליד איזו חנות מפתה להביא משהו, אלא פשוט להגביל, להתאפק, להגביל הכסף שאנחנו רצינו לקנות עוד צעצוע, אפשר לשים להם בקופת חיסכון, לעתיד, אין צורך לבזבז אותו. והדבר הנוסף הוא הנושא של סדר. זאת אומרת שלילד יש המון צעצועים, הוא לא יכול לסדר אותם. הוא משחק ומשחק, אחר כך נהיית הרמה על השטיח או על הרצפה. אז באמת לדאוג שהכל יהיה מסודר מסביב ושכל... שיהיה נוח לסדר, שהילד יוכל בכוחות עצמו לסדר, וכשיש יותר מדי צעצועים, הילד מזלזל בכל דבר, והוא משאיר אותם זרוקים בכל מקום, כי במילא יש לו עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. ומישהו יסדר, נו בואי נגיד את האמת. ומישהו יסדר, וזה לא כל כך טוב. בואי נדבר על משחק הקוקו, שהוא מקסים, וגם הוא כל כך משמח את ההורים שהילד צוחק. הוא גם חשוב, שוב, להתפתחות הרגשית. משחק הקוקו הוא משחק מיוחד, כי בעצם תינוק קטן, עד גיל 8 חודשים, אין לו משהו שנקרא קביעות האובייקט. אם כדור יתגלגל מאחורי הספה, מבחינת הילד הכדור הזה נעלם מהעולם, ולכן הוא גם לא מחפש אותו. לדעת אחר כך שילד יותר גדול, הכדור נעלם, אז הוא זוחל ומחפש אותו מאחורי הספה. או לפחות מסתכל. או לפחות מסתכל. והקוקו, משחק הקוקו בעצם אומר, ההורה נעלם, והנה הוא מופיע שוב. זאת אומרת, מה שנעלם מעיניך עדיין קיים בעולם והוא יחזור. ולכן הקביעות של האובייקט, הקביעות של ההורה, מתפתחת או עוזרים להתפתח דרך המשחק הזה. ולכן הילד כל כך מתרגש כל פעם מחדש וצוחק שההורה מופיע שוב, כי מבחינתו זה הפתעה. פלא. זה נעלם מהעולם והוא חוזר לעולם. אבל אני חייבת להגיד שהמשחק הזה של הקוקו, שמתחיל באיזה גיל כדאי להתחיל אותו? חצי שנה? בערך. חצי שנה. זאת אומרת, עד גיל אפילו שנתיים הם נהנים ממנו, שנתיים וחצי גם. זאת אומרת, הם פשוט חוגגים את העניין הזה. וזה מפני שילדים יכולים להתרגש שוב גם כשיודעים את הסוף.
לכן הם אוהבים לראות אותה קלטת ואת אותם דברים, כי הם עדיין שומרים את המתח, גם כשהם יודעים את הסוף של המשחק. אנבלה שקד, תודה רבה לך. תודה לך. אז להיות עם הילד באותו חדר זה לא מספיק, לפעמים כן, צריך לתת לו לשחק לבד, אבל חשוב שנזכור לפעמים להוריד את הטלפון מהיד ולהתחיל לשחק יחד איתו. אם יש לכם עוד שאלות למומחים שלנו, תשלחו אלינו. אנחנו נעשה הכל כדי להשיג עבורכם את התשובות. להתראות.